קרניבויים יקרים, מה נעים, אנחנו כאן בתל אביב, העיר הקולינרית של מדינת ישראל. בואו נראה מה יש לעיר הזו להציע לנו, הקרניבויים. שמעתי, יש כאן קצביה שאני חייב לבקר בה. בואו אחריי, נאכל דברים מאוד מאוד טעימים. סטייק, טיבון, מיושן 40 יום, ובנוסף סטייק דולמניקו. תגיד, מה העניינים? מצוין, בוא תראה לנו מה נאכל היום. יאללה. איזה יופי של מגש, לא להאמין. תום אביב כאן איתי, טריגר כאן איתי, המקום שלהם. עודו בעצמו. עודו בעצמו. מקום מדהים, הצגה הכי טובה בעיר. תן לי פה קצת איזה כמה מילים מה אנחנו אוכלים. יש לנו פה את הטיבון, מיושן 40 יום, בשר מקומי שנולד וגדל פה, אנחנו מגדלים אותו במושב הוויקטור, מלווים את כל הגידול שלו, אוכלים נוס פיטי, ובעצם יש לנו נתח שעבר שלושה מקררים עד שהגיע בעצם לפרק שלנו. שכמובן אפשר איתו גם לקנות הביתה וגם לבוא לפה ולאכול אותו במקום. יש לנו את הלמוניקו יותר מעניין. שהוא יותר מעניין. הלמוניקו שבעצם, כמו שאמרת, זה אונטריב, אונטריב על עצם. אונטריב, כמו שהרוב נגידו. כן, בדרך כלל, אבל אונטריב משמש להמבורגרים, לבחינה, לבשול ארוך, פחות לבלנצ'ה. פה התהליך שהוא עובר, מביא אותו לרמה של סטייק ראוי, אפילו יותר עמוק מסטייק ראוי. בוא, ניתן. בוא ניתן. כל אחד, בוא נעשה לכאן, כל אחד. שיהיה בשר שמח. אני התחלתי לשים את החברים וזה משהו שהוא מטורף. כן, גדול. מה המשהו שהוא בשר? ככה, אי מסתי של השומן. לגמרי. עכשיו בן אדם רוצה לאכול פה, לקחת הביתה, זה אפשרי, אתה רוצה פרימי מהם? אתה יכול לעשות הכל, לא לעזור, להגיע לפה, לאכול את הסטייק שלך, ובינתיים שיכלו לך מהזמינים, אתה רוצה הביתה. באמת, כל מה שנמצא שם, אתה יכול לקחת הכל, וזה היתרון הגדול ביותר. אז אנחנו כאן, בטריגר, אלטום, קצביה, בשרונה, תל אביב, תבואו. שמחנו לארח אותך. אלא, בתיאבון. בתיאבון. אנחנו כאן בטנדור. טנדור, המקום כשר, זה טבון אוזבקי. מה שאנחנו אוכלים כאן זה בעצם פרגית טורקית, אמבט חינה מלמעלה, הרבה מאוד סבי טיבול וסלטים. וכאן זה בשר ציידים, בשר ראש מפורק. בוא ניתם. נמס בפה. לא צריך את השינה בשביל ללוס את זה. שווארמה אני מאוד מאוד אוהב. זה מגיע. וואו. מהשיפוד עצמו, מורידים אותו, קוצצים, תענוג. ממליץ לכם בחום, המקום כשר. קרניבויים יקרים, מה המצב? אנחנו כאן בצ'יקן קלאב רוטיסרי. מה זה אומר? עופות על שיפודים, פרגיות, כל חלקי העוף בשיפודים, צליעה ממושכת. רוטיסרי, למי שלא יודע, זה שיפוד שמסתובב, מסתובב, מסתובב, וכך אנחנו מקבלים את הארומה, את הכיף, את הטעמים הכי טובים באחידות, בצליעה אחידה. עכשיו, נאכל. אז יש לנו כאן עוף ברוטיסרי, קראנצ'י מבחוץ. איך אנחנו אוכלים אותו?
וואו. מנה מדהימה. קל, כיף, הרבה מאוד תוספות יש לכם פה. הרבה מאוד אפשרויות. גם הבטטה. עם הרבה מאוד רוזמרין. עשוי. עשוי מתחת לעוף, כך שהוא מקבל את כל הטעמים של העוף. חוויה קולינרית מדהימה. רוטיסרי. יש פה אחלה מעשנה. איזה צבע, איזה יופי. איזה חנות. ונמשיך. יש לנו כאן את הטונה המטורפת שעכשיו ראיתם, נאכל אותה בפישופ. הטונה המטורפת הזו מהפישופ, ילופין, מדהימה, עם רוטף שמכינים במקום. איזה כיף, איזה כיף. מרגישים את הטריות של הטונה, כיף גדול, אפשר לקחת הביתה. חייב להרטיב את הגרון קצת, אז בואו נלך, נשתה קצת אלכוהול איכותי. אנחנו כאן ביין בשוק, עם אורי, ועל המקום, לחיים שי קודם כל. יין משובח, מה בחרת לנו פה? תראה דניאל, כשאני אוכל בשר, אני בדרך כלל... יש שני אזורים שמדברים אליי, שנותנים בוסט לבשר, גם הרמה גבוהה שלו. אזור אחד זה ריוחה, צפון ספרד, הענב הוא טמפרניו, אזור מדהים, יין שמיושן כמו שצריך, יין פשוט לפנים. מתאים, מתאים. אין מילה אחרת. אנחנו לא... זה מה שאני שותה. זה מה שאתה שותה. אנחנו לא צוללים לכל מיני ביטויים פלצנים יותר של יין, אנחנו אוהבים, אתה יודע, יין יכול להיות אחלה, יין יכול להיות מצוין. עפיצות זה גם טוב, אבל אנחנו יותר בגובה העיניים. דור פיאמונטה בצפון מערב איטליה. הענב המוביל זה הנביולו, שממנו אנחנו מתחילים בלנגל נביולו, שהוא הרמה הראשונה, ואנחנו עולים עד לברולוים הגבוהים. גם אזור אחד המשובחים ביותר, קטן, יפה, מדהים. זה יין, זה יין הריוחה, קוראים לו ריוחה? ריוחה, כן, של יקב בוחנזה. היקב נקרא... היקב פוחנזה, והיין ספרדי. והיין הזה בוא נתאמן עליו ביחד, נקרא פינקה ולדופולאו. פינקה ון פול? לא, ולדופולאו. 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 אני אגיד לך פעם נורא שעברתי את השיניים בשם, אבל אחרי שאתה טועם את היין ואתה רוצה לזכור אותו. ולדופולאו. תותחת.
לחיים שיהיה כיף גדול, יין בשוק, תבואו. לא האמנתי כמה כיף, כמה טעים, נהניתי מכל ביס, מקומות מומלצים, תבואו.